popsicle. מנסה להגיד פופסיקל, זה אצל פאפס! אלן, תגידי פופסיקל. תגידי פופסיקל. אלן, תעשי אפצ'י. עוד פעם, תעשי אפצ'י. אלן, תגידי נאט קראקר. תגידי נאט קראקר. תגידי נאט קראקר. תגידי נאט קראקר. איך עושה נאט קראקר? תגידי נאט קראקר. תגידי נאט קראקר. נאט קראקר, נאט קראקר. עדן, איך עושה פיגי? ואיך עושה אינדיאני? ואיך עושה דבורה? ואיך עושה אבא? מה עושה קיקי? ואיך עושה רכבת? ואיך עושה דקי? ואיך עושה דוגי? איך עושה פרוגי? איך עושה חתול? מיהו. מי אוכל את קרטיב יפה? לא יודע. מה עושה אימא? קיקי. ומה עושה קיקי? ומה עושה סבתא? ומה עושה טדי? לא, טדי זה... מה עושה עידן? קקי. עדן לאכול את הארטיק, עדן לא תמכר. עכשיו עדן. עכשיו אני. זה כבר על השטיח.